ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו במצוות תפילין. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושנתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, כשאתם נאות על ידיך ולטוטפות בין עיניך, כתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה אם שם